אבא עומד כיסא לאיתן, אמא בוכה, מחבקים אותי. אל תצאי מכאן, אל תעזבי אותנו כאן. היידי שממה, אתה יודע. מה זה, אח שלי הקטן, אלינקה, אומר לי, אני אלך איתך, אני אשמור עלייך, והוא ישמור עליי, ואחותי. אבא מנתק אותי מהם בכוח. לברוח מכאן, חבל על כל רגע. עלות השחר, חג שבועות. ואני יוצאת מן הבית, והם ככה מסביבי מלווים אותי, ואני יוצאת ומגיעה לצומת של המסילה, של החשמלית, טרמוואי. אז הם חוזרים חזרה הביתה. זה המבט האחרון שלי עליהם. אז אני קופצת על החשמלית, ונתפסת בידיעות שלה. מה קורה לי? אני לא נופלת. הוא פותח לי את הדלת, הנהג. אז אני נופלת פנימה, והוא אומר לי, תחת לספסל, ואני כמובן מיד עושה מה שאומר לי, תחת לספסל. ואז אנחנו מגיעים לשער בין החיים, הארי ונגטו אוגוסס. ואני רואה עולה ז'נדרם גרמני, ושואל אותו, מישהו קפץ? עלה? הוא עונה, לא יודע, לא ראיתי שום דבר. ואני מלמטה רואה רק את המגפיים שלו, ככה הוא עובר ועבר. ואז נכנסים לצד הארי. עולם אחר, עולם אחר. ילדים הולכים לבית הספר, הגויים מלובשים. אני יודעת, אותה פלנטה? לא. אני ככה משתוממת, וכנראה ששמו לב עליי. הייתי כל כך נדהמת. ראיתי שמסתכלים עליי, הרי גוי היה מקבל עבורי 2 קילו סוכר וליטר וודקה אם הוא היה מביא אותי לגרמנים. קיבלו שכר עבור זה.